שלום חברים, אני שי צברי, פה חתכתי מצינור 3 טון, שתי פרוסות, לפי העין מה שנראה לי, אני רוצה לעשות מתקן לשתייה לתרנגולים. טוב, פה חתכתי לי חתיכה של פרופיל 60 על 60, ישן, זה לא צריך להיות חדש. 40 סנטים. סימנתי פה 6 סנטים, 6 סנטים. אני מתכוון לחתוך את החלק העליון, את החלק העליון לגמרי, ולחתוך פה כמו רש. בסיום, לקפל אותו, לרתך, שיהיה אטום. עכשיו תשימו לב, פה יש תפר בפרופיל, בפנים. יש תפר, לא רואים את זה, צריך להרגיש בידיים. אז הוא החלק העליון, אותו אני מוציא, זורק. ככה שכל הזה ישמש שוקת ויהיה חלק. פה חתכתי, איך שרציתי. שים לב, הנה פה החתיכה שהתכוונתי, התפר, רואים אותו. ככה פה יצא לי בפנים, הכל חלק יהיה. אחרי שאני אנקה את זה והכל, אבל השארתי פה לשונית, גם פה הייתה לשונית, קיפלתי אותה. עדיין לא רתחתי, רק קיפלתי אותה. עכשיו אני אגמור, נכין את השוקת. זה השוקת, מהצד הזה התרנגולים ישתו מים. בצד הזה אני מתכנן לשים בקבוקים. טוב, בזמן שהתרנגולים שלי יוצאים למרעה, אני מכין להם את השוקת. הנה אני סיימתי, הרכבתי אותה. כעת נעשה לה טסט. כי מה הבעיה בשוקת הקודמת, הם היו מטפסים עליה. התרנגול אוהב להראות שהוא הגבר. אז הוא עולה על השוקת וצועק. אני רוצה להגיד לכם, התרנגול הזה ממזר. כבר תקף 3 מהנכדים שלי. רדף אחריהם, גרם להם לפחד אימים. ועם כל זה הם אוהבים אותם. אבל זה תרנגול משהו מיוחד. לא עוזב את הנקבות שלו. הגברים צריכים ללמוד ממנו איך מה לעשות. פה אני מכין להם סלט. כל מיני. על הכל. זה מגש גדול, יספיק להם עד מחר. על הכל עוד פירורי לחם, והמים שלהם, הנה הוא פה. מה רואים? כן. רואים את השוקת? השוקת לבד היא יותר מחצי ליטר, בדקתי. ובקבוקים של ליטר וחצי וליטר וחצי, 3. מעניין, אני לפי דעתי, לפחות ליומיים 3. וגם לא ידרכו. על השוקת, אלה ישר שותים נקי. תיכנסו למקומות, נכנסו למקום, חגיגה של אוכל, חגיגה של אוכל ושפע של מים. הנה, תראו, תרנגול תפס חתיכה, בולע אותה. פה יש כמה ביצים, תמיד אני משאיר 2 כדי שיטילו עוד. 6-2 אני מקריב. אבל הן אוכלות, מי שחושב שהן לא נהנות, הן נהנות. הנה, תראו, הוא שותה. הוא שותה. הוא ילמד אותם. כנסו פנימה. הרבה הצלחה, חברים. הנה, גם הנקבה שותה. גם הנקבה שותה. איזה יופי. עכשיו לא תלכלכו את המים. שבת שלום לכם. שבת שלום. אני לא אשלח את הסרטון היום. מוצאי שבת. אז הרבה בריאות לכולם.